חיפשו מתנדבים שיקחו משלוח של כיבוד לשיבה, פה למלון של בארי, ובאנו להביא את המשלוח. ומפה לשם נשארנו חודשיים. תוך כדי המתחם שיבה, חשבתי על המיזם יום הולדת, שזה בעצם כל מי שיש לו יום הולדת בקיבוץ מקבל מתנה, החל מגיל ניובורן שנה עד 90 ומעלה. יש משהו שונה בזה שבן אדם מקבל סקית עם השם שלו, עם מתנה עטופה, ולדעת שחשבו עליו. וזה גם באמת הפידבק שאני מקבלת. אנשים שמכירים אותי, ובני נוער בעיקר, שלרז בן עמי הייתה יום הולדת, היא אמא של אלה, יולי ונטלי, החמודות שהן מהקיבוץ, בעצם חגגו לה במוצאי שבת יום הולדת בכיכר החטופים, ואני הבאתי לה מתנה. הבאתי אותה לאלה בן עמי, לבת שלה. אלה כל הזמן דיברה בצורה שהיא יודעת שאמא שלה תחזור, והיא אמרה, אני יודעת שאמא שלה תחזור, והיא תקבל את כל המתנות, והיא תקבל את כל האהבה שאנחנו ניתן לה ביום הולדת. הבאתי לה מתנה ליום הולדת, כאילו היא באמת נמצאת שם. כשהיא חזרה, אז אלה שלחה לי תמונה של אמא שלה עם המתנה שלי, וזה היה, כאילו יש לי צמרמורת שאני מדברת על זה. אני מחפשת אנשים שיבואו פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, לחלק מתנות. זאת אחת ההתנדבויות הכי מחממות לב שיכולות להיות בתקופה הזאת. זה לבוא ולשמח בן אדם ביום הולדת שלו, זה אנשים מדהימים שעברו דברים מאוד מאוד קשים. זה פשוט לבוא ולשמח בן אדם עם מתנה בשבילו.